אז מה קורה גיימרים? כאן עודיאל בעוד סרטון, הפעם סרטון בלוג זכות. זה משתמש חדש שלי, פשוט המשתמשים הקודמים שלי נמחקו ופרצו אליהם. ואני לבל 181 כבר במשתמש הזה, ואני נמצא לפודאג. לא מאמין, עוד 49 דקות. אני עולה לבלים בנותן ואחרי זה יעשה קאט. רגע, מה קרה? קוקי חולה. מאוד. מה? ממתי? מה יש לה? יש לה גידול בבטן. אני לא מאמין. אני מצטער, לא לי מושג. אני בינתיים אשיג עוד כסף. תסביר רגע. מה זה בדיוק הגידול? הייתי כזה דהימה? עכשיו צריך להוריד מהניתוח. כמה שיותר מהר. אוקיי, יצא בסדר. יש לי בכלל שם. הקלטה. ואבא שלי מעצבן, לא מוכן לשלב על זה. כמו שאין לו איך. כמה ניתוח זה עולה? 6,500. אוקיי. יש לי משהו כמו 2,000 בחיסכון, מסבתא שלי, אני לא הולכת את הכסף. אז אנחנו נעבוד. יש לנו עוד יותר מחצי חופש. אבל תהיינה ממש צריך לנתח אותה היום. אי אפשר לחכות עכשיו חודש. תהיינת נפלתי על כך. חברה שלי. אני עולה לבל 1 ואחרי זה עושה... אני אעשה משימה אחת, אחרי זה יעשה קאט, אני אהיה איזה לבל 200 ואני אחזור. אחרי שאני אעלה לבל. וזאת עדיף שמה לפני משולשים, נכון? לגמרי. ואנחנו יודעים שהצלע הזו והזו שוות. וזהו. זה מה שמשולשים חודשים. כן. לפי איזה משפט? זה מה שמציע? בדיוק. איזה מה זה? הכי טובה. הכל בסדר? הוצאנו את הגידול המעצבן, הכל נראה נקי מסביב. זה טוב, נכון? בינתיים, עכשיו נשאר לחכות לביופסיה. מה? זו בדיקה מיוחדת לגילוי תאים סרטניים, העוזרת שלי עובדת את זה עכשיו, זה לא יקח יותר משעה. אוקיי. ואם הבדיקה יוצאת טובה? אז אתם הולכות הביתה, וממשיכות לחיים שלכם כרגיל, כאילו לא הייתם כאן היום. אוקיי. ואם? כל הבדיקה יוצאת חיובית, כלומר שיש לה סרטן, העסק יותר מסובך. מה איתה עכשיו? בוגי מתעוררת לה, עוד כמה דקות היא תצא אליי, תשבו פה ביחד. תודה פוטי. קוגי. שמעת? קוגי. נהיה בסדר טוב. אני בטוח. קוגי. פוטי. את משעממת, אריזלרית, את משעממת. יש לה סרטן. אני חושב... לא, מה כתוב פה? רגע, זה טוב, נכון? מעולה. הגידול שפט, כלומר, לא סרטני בכלל. מצוין. בריאה לגמרי. בוגי! קוגי. מה קרה? אני מצטערת. יש משהו שלא סיפרתי לך. אוקיי. אבא שלי לא באמת שילם מהניתוח. מה? אני לא מבין כלום. אז למה חזרת לאמא שלי אחר שילם מה? מי? אין לי מושג. הווטרינר אמר לי שמישהו גרמני ביקר אצלו ושילם בראש על הניתוח. ואז בדרך לפה התקשר אליי מספר חסוי. זה היה האיש הזה, הוא ידע את השם שלי. ואז הוא ביקש שניפגש. אוקיי, איך הוא נשמע לך?
לא מאוד צעיר. ולא ראית שום דבר שודר? כשהיית במרפאה? הוא שודר בכלל ניתוח של פוט. אני רואה שזה לא איזה בדיחה של צ'ארלי או משהו? שמתי מאחר שלי. הוא כזה דבר בדיחה שלי. זה לא. ממש לא. לקחתי בטח כבר מסתובבת. אמא שלי מתה עלייך ועורכת דין. חייבים ללכת עם זה למשטרה. ללכת עם מה? מישהו עובר אחת, זה די ברור. אז לא, רוב הסיפורים שאוהב קשה יותר. אתה יודע מי אנחנו? אני לא מושג מי אתה. אני מצטער, תאמין לי שיש זה טוב, קצת התחלתי אותה אולי בשיחה, אין לכם שום סיבה לפחד. אני מדבר, אני צריך את העזרה שלכם. למשל, מדבר על טלפון. בואי נקרא לזה שלמה לחשבון הפוקאפיה. תקשיבו, אני אספר לכם כשניפגש, אני אקם מוקדם. באו אליי מחר בשעה 8 בדיוק. אני גר ברחוב קירשנר 38. אוקיי. אדוני, מחר זה לא כל כך נוח לנו. אנחנו עסוקים עד יום רביעי בצהריים. אני בכל זאת מבקש שתגיעו מחר. זה לא ייקח הרבה זמן. תשמעו מה אני מציע, ותחליטו אם אתם מעוניינים לעזור לי או לא. רוני, אין מצב טוב. היה לנו הסכם, בלי בלשות על המפרט. שמעת אותו אבל. אם הכסף הניתוח רק מקדמת, אתה כל יפתיע לנו. הוא באמת רוצה את העזרה שלנו, הוא יחזיר לנו חצי. עדיין, יש לי כל כך להגיד את זה, זה מוס לפחות. זה נדע זה עכשיו, אולי גם אחרי. עדיין, יש דברים לעשות. אני בבית שלנו בבית שלי מחר מתמודד עם דבר הזה. אני לא נפתח גם לכם. לא יודעת את האדם שלי מחר. אני עליתי לבל, עכשיו אני יוצר לכך עד לבל 200. חכו רגע. אז חברים, חזרתי מהקאט, כמו שאתם רואים אני לבל 201. חכו שאני בודק משהו. יופי, אני עכשיו הולך לבדוק עוד כמה זמן אני יכול לקנות פה. אתם צוחקים, נכון? יש את זה לא? טוב, אני לא משתמש. כן, אבל המרצה היא אלרגית למסיבות, במיוחד לעמליות. אין לי בעיה לחזור לבד, בא לך להישאר. מה פתאום? אני בא איתך. זה הזמן, חברים וחברות, לרגע... טוב, חברים, נגמר הסרטון. ביי. רק הוזזנו. ביי, תודה שבאת. מה את עושה? חייב לי ניקול אחרי הפתיחה של קודם.